חבר של אבא שלי, שנפטר, אילן, בא לבקר אותנו, יחד בגרמניה, וניגנתי איתו, כזה, לא, אפילו לפני חמש שנים, הייתי בן 12-13, והוא ניגן על גיטרה הזאת, אני ניגנתי על גיטרה אחרת, והגיטרה הזאת נקרא לו מיתר, ונשבר איזה טיונינג פלייק כזה, בזמן שהוא ניגן. היו לי דיים ענקיות כאלה, ובעצם כאילו המיתר שנקרא, החלפתי אותו למיתר, כאילו המיתר היחיד שהיה לי, שזה היה מיתר של גיטר חשמלית, שזה המיתר בס.
עכשיו.